צריכה להיות מלאה, ואז בגלל השקר הזה, אז הוא מרגיש עכשיו דיכאון שרע לו וקשה לו וכו'. ואז הוא הולך לפסיכולוג, ואז הפסיכולוג אומר, תסתכל, ואז הפסיכולוג מוסיף לו שקר על שקר, אומר לו, טוב, עכשיו גם מחזק את השקר הקודם. במקום שהפסיכולוג יגיד לו, תקשיב, אתה לא צריך, אז זה בסדר שיש לך ציר ריק, אבל זה בסדר שהוא ריק. זה בסדר, ובזה לסגור את הסיפור. הפסיכולוג אומר לו, לא, זה שאתה חושב שאתה לא בסדר זה נכון, באמת צריך למלא את חצי כוס הריקה, ולכן תשקר את עצמך בשקר נוסף, ותסתכל רק על, היתרונות של הדבר. בוא ניקח דוגמה קונקרטית לזה. נגיד אדם עובד בעבודה, פיתרו אותו מהעבודה. פיתרו אותו מהעבודה, הוא מבואס, והוא עם... ויש פה חצי כוס ריקה, אפילו יודע מחצי כוס ריקה. עכשיו בא מישהו, אומר לו, שמע חביב, תסתכל גם בחצי כוס המלאה. זה יפתח אותך לאופציה לחפש עבודה חדשה, ואולי נמצא פה את הייעוד שלך וכל היום וכל היום, או כל דבר אחר. הבן אדם עדיין רואה את העוול שגרמו לו בעקבות הפיתורים שלו. יש פה צרה יותר גדולה, בוא נקצין את זה יותר. בן אדם שוכב וגוסס בבית חולים, אז אומרים לו, תגיד תודה שאתה חי. כאילו, תגיד תודה, לפחות אתה נושם. תגיד תודה שאתה נושם. זה סוג של שקר. עכשיו, למה זה סוג של שקר? כי במציאות, נכון שהוא נושם, אבל הוא גם חולה, אבל הוא גם סובל. מה זה עוזר לו שהוא נושם? נושם, אולי הוא לא רוצה לנשום. מי החליט שהוא לנשום? מה הרעיון? עכשיו, הבעיה הגדולה יותר בזה, זה שנגיד בן אדם חולה, שאומרים לו, תגיד תודה שאתה חי, בעצם אומרים לו, אנחנו מסכימים איתך לכך שאתה לא צריך להגיד תודה לזה שאתה חולה. אם בן אדם היה בריא, שוכב במיטה בבית חולים, וחושב שהוא חולה, שהוא בא לבקר אותו, אומרים לו, תקשיב, אתה בריא, אתה צריך לשמוח גם על זה שאתה חושב שאתה חולה, כי אתה באמת בריא. עכשיו, ברגע שהאדם שוכב בבית חולים חולה, ואתה בא ואומר לו, תגיד לו שאתה חי, אתה בעצם אומר לו, אני מסכים איתך שזה שאתה חולה, אתה לא צריך להגיד תודה. וזה השקר. ואז אתה דפקת אותו, זאת אומרת, בזה שעודדת אותו לשמוח מחצי הכוס המלאה, בעצם חיזקת את השקר שבו, שחצי כוס הריקה היא לא בסדר. זאת אומרת, אם אנחנו מסכמים את העניין, יש חצי כוס מלאה, יש חצי כוס ריקה, האדם צריך להסתכל עליהם, לקבל את שתיהם, שני המצבים האלה כעל ישות אחת מלאה. ומהנקודה הזו? אני אבין לך את זה מאוד כיוון. רגע אחד, נגיד נושא של הערכה, נגיד לבנות הערכה אצל ילדים, לבנות לילדים ביטחון עצמי, ששאלת. אחד הדברים, או אולי הדבר הגדול ביותר שהורס לילדים את הביטחון העצמי ואת הערכה העצמית, זה שמנסים לבנות להם את הערכה העצמית, את הביטחון העצמי. כאילו, מי שרוצה שלילדים שלו יהיה ביטחון עצמי והערכה עצמית, שלא ינסה לגרום לילדים שלו להעריך את עצמם, ושלא ינסה לגרום לילדים שלו לבנות את הביטחון העצמי שלהם. לדוגמה, נגיד שילד מצייר ציור, והציור יצא יפה, פרפקט, ואתה משבח את הילד, מה עשית? גרמת לו לחוסר הערכה עצמית. עכשיו, מצד אחד, אני גרמתי לו להעריך את עצמו, גרמתי לו להאמין בעצמו וכו' וכו'. מצד שני, גרמת לו לחוסר הערכה עצמית. למה? כי בעצם גרמת לו לחשוב שהוא טוב רק אם הוא צייר את הציור נכון. האדם נולד, יש פה משהו פנימי יותר, יש פה משהו שסובב כולו סביב תפיסת הטוב והרע במציאות. אוקיי, במציאות יש טוב ויש רע. אוקיי, במציאות אין רק טוב ואין רק רע. יש גם טוב וגם רע, וזה השלמות, שיהיה טוב ורע. יש פרספקטיבה של בחוץ, שבה הטוב והרע הם, שווי ערך. כשבן אדם בתוך החיים, אז הוא רוצה את הטוב ולא רוצה את הרע. אוקיי, כי הוא בתוך החיים. כאילו יש אני ויש לא אני. יש אני רוצה ויש אני לא רוצה. אז מה שזה אני רוצה, זה טוב. מה שאני לא רוצה, זה רע. אוקיי? אבל בפרספקטיבה חיצונית, על החיים, אם אתה עכשיו מסתכל על דמות מצויר בסרט, זה לא משנה אם הוא רוצה או לא רוצה, וזה לא משנה, גם אין הבדל מהותי בינו לבין שאר הדמויות בסרט, כי זה הכל אותו סרט, זה הכל, הרצון, טוב ורע, זה הכל אותו דבר. זאת אומרת, יש איזו פרספקטיבה של בחוץ, שממנה הטוב והרע הם אחד. עכשיו, כשהילד נולד, הוא נולד עדיין רמת השיפוט, עוד פעם, גם צריך את השיפוט, כן צריך לדעת להבדיל בין טוב לרע. צריך לדעת להבדיל בין טוב לרע, בן אדם חי בעולם, הוא צריך לדעת זה טוב וזה רע, אוקיי? אבל אצל הילד רמת השיפוט שלו מאוד לא מפותחת. הוא עדיין לא יודע להבדיל בין טוב לרע. עכשיו, אחד הסיבות, אם נחזור לנושא הראשון, אחד הסיבות שילדים שונאים לימודים, ובכלל שונאים חינוך, זה בגלל שהלימודים בפרספקטיבה מסוימת מאמללים אותם. למה מאמללים אותם? כי כל הרעיון של החינוך זה ללמד את הילד להבדיל בין טוב לרע.
זה כל הרעיון, שידע להבדיל בין טוב לרע. זה המהותו של החינוך. זה כמו שב... בסרט של פינוקיו, אז, הוא אומר לה, איך אני אדע להבדיל בין טוב לרע? אני רעשום עץ, איך אני יכול לדעת? היא אומרת לו, תהיה ילד טוב, אבל איך אני אדע להבדיל בין טוב לרע? אני ילד. אז ואז מחפשים מצפון. כאילו מחבד יש שם איזה מישהו שאומר, טוב, אני אהיה מצפון שלה, אני כאילו איך להבדיל בין טוב לרע. עכשיו, הילד לא יודע להבדיל בין טוב לרע. עכשיו, כל הקונספט של החינוך, זה להגיד לילד, זה טוב וזה רע. עכשיו, מצד אחד, אנחנו כאילו עוזרים לילד, כי אנחנו עוזרים לו לדעת להבדיל בין טוב לרע. מצד שני, אנחנו בעצם הרסנו לו את האחדות, הרסנו לו את החוסר שיפוטיות. זאת אומרת, ילד מצידו, לא, בוא נניח נגיד שילד לא היה מבדיל בין טוב לרע, אוקיי? אז נניח שהוא היה רואה מולו אריה, ולא היה בורח, ואריה טורף אותו והוא היה מת. אוקיי, נניח שילד זה היה שורד שבועיים, אבל בשבועיים האלה הוא היה חי חיים חסרי פחד, הוא היה חי חיים חסרי דאגות, הוא לא היה חווה חרדה, הוא לא היה חווה חוסר הערכה עצמית, הוא לא חווה חוסר ביטחון, הוא לא חווה כלום. מה זה חוסר ביטחון? מה זה חוסר הערכה עצמית? זה ביטוי לדואליות של הטוב והרע. מה זה ביטחון עצמי? ביטחון, כשיש טוב אני בטוח בעצמי, כשיש לי חיסרון אני לא בטוח בעצמי. אוקיי, מה זה הערכה עצמית? אני מעריך את עצמי בגלל מה שטוב בי, אני לא מעריך את עצמי בגלל מה שרע בי. אם אין טוב ורע, אין צורך בהערכה עצמית ואין צורך בביטחון עצמי, כי אין אפשרות להיכשל, אין את הדואליות הזאת, אוקיי? שתלמיד עכשיו מקבל 50 במבחן. תלפיש את מה שאמרת על הסיטואציה של... עכשיו השאלה הנשאלת היא, אוקיי, עכשיו שאתה מי יקבל 50 מבחן, עכשיו השאלה היא זה מה הגישה הכללית של הלימודים. זאת אומרת, הגישה הכללית האמיתית של הלימודים צריכה להיות משהו אחר בכלל. הלימודים צריכים לבוא במקום של חוויה, במקום של, אוקיי, השאלה זה לא כמה קיבלת מבחן, זה כמה למדת או מה יצא לך מזה, כי יש פה איזה משהו אחר בכלל פנימי. שמעטים אנשים שיודעים אותו, מה באמת העניין של הלימודים? כי באמת צריך להסתכל על זה בפרספקטיבה יותר כללית בכלל של החיים. מה המטרה הכללית? ומה המטרה, מי שמביא מה המטרה הכללית, אז הוא אומר, טוב, עכשיו מביא מה המטרה של הלימודים. אבל בין כך ובין כך, כשמודדים את התלמיד לפי ציון, אז בעצם מאמללים אותו, כי הוא חשב ששניהם טובים, הוא חי כאדם מאושר בעולם שכולו טוב, ופתאום אומרים לו, תקשיב, אתה עכשיו טוב פחות ממישהו אחר בגלל המספר שכתוב לך על הנייר. זה משהו מאוד עמוק. הילד הופכים אותו מאומלל. הילד מאמללים אותו לאט לאט ומסבירים לו זה טוב וזה רע. אז נכון שחינכנו אותו לטוב ורע, אבל מצד שני גם כן אמללנו אותו. לכן ילדים כל כך שונאים את הלימודים. עכשיו אם נחזור לעניין הערכה העצמית והביטחון העצמית של הילד. מצד האמת, ילד, אם אף פעם לא יפרגנו לו, הוא יגדל להיות אדם בעל הערכה עצמית. בוא נניח, לא רק אם לא יפרגנו לו, גם אם לא ההפך של יפרגנו לו, אוקיי? כי אם הכל טוב, אני לא אומר שזה טוב, כי צריך לדעת להבדיל אותו לרע, אבל על העיקרון, אם אף פעם לא יפרגנו לילד, אף פעם לא יעירו לו, אז איך יכול להיות לו חוסר הערכה עצמית? במה? כאילו, הרי הכל טוב תמיד, אז איך יהיה לך, לא יכול להיות לו חוסר הערכה עצמית, כי אין את הדואליות. הרעיון זה הכל משתלב סביב תפיסת הטוב והרע. עכשיו, ברגע שאומרים לילד, מפרגנים לו על משהו, בעצם מה שמרומז פה, זאת אומרת, תקשיב, זה טוב וזה רע, ויש פה עוד עניין פנימי שהוא יותר חמור, שצריך לדעת אותו, שבעצם אתה אומר לילד, אני אוהב באמת כל הכבוד על זה, אם הוא חווה ממך כילד מול ההורה או מול המורה, שאוהבים אותו יותר כי הוא הצליח, זה גורם לו להבין שלא באמת אוהבים אותו. וכמו שמישהו יגיד לך, אני אוהב אותך כי... אז הוא לא אוהב אותי. אם הוא אוהב אותי, הוא אוהב את הכי. עכשיו, אתה אומר לילד שלך, כל הכבוד שהצלחת. אם הוא נכשל במבחן, אתה אומר, נכשלת. אתה בעצם לא חינכת אותו, אתה בעצם חינכת אותו לדעת שאתה לא אוהב אותו. וכל הסיפורים, כן, וכל הסיפורים יכולים להיות מסופרים. כן, שצריך ללמד אותו וכו' וכו'. אני לא אומר שלא צריך ללמד, אבל צריך לדעת איך ללמד. וגם אם הורה או מורה לא יודע איך ללמד, אגב, אם אין לו מושג מה הפתרון לבעיה, אז עדיין לא אומר שצריך להעלים את הבעיה. הבעיה קיימת, כשאתה מחייך אפילו טיפה יותר לילד שהצליח במבחן, אתה בעצם מרמז לתת מודע שלו, שהוא לא, כאדם, הוא לא מספיק ראוי, הוא ראוי רק אם. והדברים האלה גורמים לילד לחוסר הערכה עצמית, כי ילד מטבעו, אם עכשיו ישימו ילד על במה, יגידו לו תנאם לאלף אנשים, אין לו בעיה לדבר לאלף אנשים, מה הבעיה, איזה בעיה יכולה להיות, אני אדבר, מה שיקרה יקרה. אבל ברגע שמתחילים לפרגן לילד,
אז ילד מרגיש